יש לנו כאן שתי קופות מטפסות כאן בפסגת הר עופרים. שלום, בתחזית היום נלמד על קופים, כמו שאתם רואים. יותר נכון קופי דמוי ידם, אני מעלה את זה ליוטיוב. עוד מעט הם ניפלו. לא לשחוק מאחורי הכלום. הם, מהבחינה הפיתולוגית, הם עלו לשם ולא יכולים לרדת, הם הולכים לקנות ארטיק אצל אורפז וזה ממש לא יפה. כאן בתחזית כאן מאחורינו יש את שתי דיביליות שרוצות לעלות בלי ליפול. זה קצת משוגע, אבל נמשיך בתחזית. הן נכנסות הישר לתוך העצים. עוד אחד שואל את החולים. היא חוזרת אחורה. חוזרים בין לקופה. הנה היא מנסה לעלות. והיא מפחדת. היא צוררת כאילו הולכת ללדת. גיא! כנס לו, כנס! הם עדיין צוררות. היא עדיין מנסה לעלות. אני אלך משידור ישיר. יצחק, בוא נשדר משם. אנחנו כרגע... עד שתעלה, נתקבל, יעלה כבר. בוא. אבל צריך גם להיזהר על האייפון, כי הוא שבור. זה רצית, אני מבוכה, אני עליתי פה עם כדור לפה. שקד, איך את מרגישה? אוקיי, את לא רוצה שנצלם אותך? אנחנו עולים לשידור ישיר. לא רואים אותם. והם סיימו. היה כיף לראות אתכם. ואנחנו ממשיכים לצלם. שתי קופות המשיכו לעלות, אחת עוד מעט מתגלגלת. אחת שם יולדת, אני חושב. אני לא בטוח. שמה. אבל תבוא, אנחנו חוטא אורפז אבל. טוב, הם משמש. נאור עולה. הקופות ברחו. יש כאן את הסנוביות. הנה אחת סנובית, רצה שהכל הולך. הנה היא רצה. רצה הקופה. לא, אבל אחי אח שלי קטן. טוב, איך יורדים? תקשיב, אני אזרח עם האייפון, אין לי בעיה. אתה שם רגל פה, ככה אתה הולך, רגל פה. עכשיו אתה שם רגל פה. עכשיו אתה שם ככה. אוי. עכשיו הנה קוף אחד משוגע. תודה שזה צולם במגרש אחרים. אני עומד לקפוץ מגובה של 2 מטר. אז תאכלו לי בהצלחה. הנה הקוף המשוגע השני. תשתגע. לא בא לי. להיות נורמלי. אתם מכירים את השיר? הנה הוא ראש בולזי. בוא תעשה סלטות. חכה. הנה יש איזה ילד שם מפגר שמנסה לזוז. זה עומר נגר. עומר נגר החמוד. ראיתם את זה? גרפיטי. חר. אתה צריך לספר לו? הופה! טוב, עכשיו נשים אתכם פה. עכשיו. לא זה הצליח לעמוד, אבל לא נראה לי. הנה גיא, איך קוראים לך? אני לא יודע. איך קוראים לך? אני לא יודע. אתה לא אומר לי אין בעיה. אני
מדברים מדי, ואני זה, לאלף. הנה נאור חזר. למוד. תסתכל. יאללה.